Exposure Compensation, פיצוי חשיפה במצבים חצי אוטומטיים, גם יכול להיות במצב P. החלטתי לכלול את התת פרק הקטן הזה בגלל שזה מצב שעלול להיות מאוד מעצבן. במצב הזה, אם בטעות הזזנו גלגלת או כפתור שלחצנו עליו בטעות, אנחנו יכולים בעצם לשנות את המדאור שלא יהיה תמיד על אפס. אוקיי? אם כל העניין של המצבים האוטומטיים הוא שהמדאור יהיה תמיד על אפס, או החצי אוטומטיים, מצבים חצי אוטומטיים, כאן בעצם אנחנו יכולים קצת לשגע את המצלמה ולהגיד לה, תשמעי, בואי איתי על מינוס 2, כמו כאן, ותמיד תהיי בחשיפת חסר, או בואי תהיי עכשיו על פלוס 1, כמו כאן, כדי שתמיד תהיי בחשיפת יתר קטנה, ככה אני מאוד אוהבת את הלוק הבהיר יותר, נגיד. הבעיה היא שאנחנו עלולים לשכוח את הצ'ופצ'יק הקטן הזה שנמצא לא בדיוק על האפס, ולגלות אחרי 20 תמונות או אפילו יותר, שכל החשיפות שלנו חשוכות מדי או בהירות מדי. וזה מרגיז, זה מעצבן, גם לא נדע בעצם מה הטעות. ולכן הפרק הקטנצ'יק הזה כלול, בואו נראה איך זה נראה על המסך בגב המצלמה. בגב המצלמה אפשר לראות את החלק של המדאור, החלק הזה. כשאנחנו נהיה במצב חצי אוטומטי או אוטומטי, למשל כאן אנחנו על מצב של עדיפות צמצם, נכון? אז אנחנו נוכל לראות שהמדאור צריך להיות כל הזמן על אפס, כי השאיפה של המצלמה היא שכל הזמן יהיה על אפס. אבל יכול להיות שבטעות אנחנו נגלגל את אחד הגלגלים, ואנחנו במקום בעצם לשנות את הצמצם ואת המהירות בהתאם, אנחנו נשנה את המדאור, אוקיי? בעצם אנחנו, למשל, כאן יהיה כבר על מינוס 1, חשיפת חסר, כאן יהיה על פלוס 2, חשיפת יתר, וכל התמונות שנצלם לא נבין למה הן יוצאות מוארות מדי, במקרה הזה של פלוס 2, שזה די מעצבן, כי המצלמה אמורה לתת לנו פחות או יותר חשיפה בסדר. אז אם יוצא שיצאתם לצילומים, וכל הצילומים חשוכים מדי או מוארים מדי, תעיפו מבט כל 10-15 תמונות ככה ותבדקו שמד האור באמת על 0. שימו לב לא להתבלבל עם פיצוי החשיפה של הפלש. זה גם פלוס מינוס שיש פה ציור של פלש קטן של ברק. במצלמות אנחנו נראה בעצם ציור של פלוס מינוס כמו כאן בשביל המדאור, איזשהו כפתור עם פלוס מינוס שנוכל ללחוץ עליו ולכוון את החשיפה, או שבאמת זה פשוט תהיה גלגלת שבטעות אנחנו נגלגל אותה ולא נשים לב. פיצוי חשיפה הוא נחמד, זה מצב נחמד כשמשתמשים במצב שהוא חצי אוטומטי, אבל לא הייתי מסתמכת עליו, כלומר כן הייתי לומדת באמת, כמו שהקורס הזה מציע, ללמוד את החשיפה הידנית, כי הפיצוי חשיפה הוא מאוד מאוד מטעה ומבלבל. אנחנו לא באמת שולטים על איך המצלמה, מה המצלמה מפצה, איפה היא מפצה וכמה היא מפצה, וגם אנחנו עלולים להשאיר את המדאור שלנו בטעות על איזשהו מצב של פלוס או מינוס, ואז לצלם כל פעם בטעות באובר או אנדר. אז פשוט לשים לב, אם הצילומים שלנו יוצאים כולם, פתאום אנחנו רואים שכולם כהים מדי או כולם בהירים מדי, לבדוק שהמדאור שלנו על אפס עם אחת הגלגלות.